מתעסק בתקעת שופר להתלמד, לא יצא ידי חובתו. וכן השומע מן המתעסק לא יצא. התכוון שומע לצאת ידי חובתו ולא נתכוון התוקע להוציאו, או שנתכוון התוקע להוציאו ולא נתכוון השומע לצאת, לא יצא ידי חובתו, עד שהתכוון שומע ומשמיע. יש מחלוקת אם מצוות צריכות כוונה. הביאור של המשנה הזאת, למדם המצוות לא צריכות כוונה, מה זה מתעסק? הוא לא מכוון לעשות תקיעות ראויות לצורך המצווה. אבל למען דאם המצוות צריכות כוונה, מתעסק פירושו, אין לו כוונה לצורך המצווה. מתעסק בשופר את דברים אחרים, הוא רוצה להתלמד, הוא רוצה לעשות דברים אחרים, הוא מוזיקאי, הוא רוצה לעשות איזה קולות, איזה נגינות מסוימות עם השופר, לא מכוון לעשות את התקיעות לצורך המצווה, לא יצא ידי חובתו. וככה פוסק פה הרמב״ם, שהמצוות צריכות כוונה. ולכן לא מספיק שהוא ישמע קול השופר, אלא צריך שהתקיעות יהיו לשם כוונה. ולכן אם אחד לוקח שופר כדי להתאמן בראש השנה ויצא לו תקיעות נכונות, הוא לא יצא ידי חובה, וגם אלה ששמעו אותו, עמד שמע אחד אומר, הנה יש הזדמנות, הוא תוקע טוב, אני אצא ממנו ידי חובה, לא קיים את המצווה באופן הזה. בגמרא כתוב שרבי זרע אמר לשמה שלו, יכוון ותקע לי. תכוון, כשאתה תוקע, תכוון לצורך מצווה, תכוון גם כן להוציא אותי ידי חובה. לא מספיק שאתה מכוון להקיים את המצווה, אלא אתה צריך גם כן לכוון להוציא את מי ששומע, לכוון להוציא אותו ידי חובה. וגם זה ששומע צריך לכוון לצאת ידי חובה. אם הוא יושב ושומע ולא מכוון לקיים את המצווה, הוא לא יצא ידי חובה. הגמרא שואלת על זה, למה רבי זרע צריך להגיד לשמשו, תכוון ותתקע לי? הלא יש לנו כתוב, מי שהיה עובר אחרי בית הכנסת ושמע קול שופר או קול מגילה, אם כיוון ליבו יצא, אם לא כיוון ליבו לא יצא. עובר אחרי בית הכנסת, אז החזן לא יודע שהוא שמע. והוא כיוון לשמוע מהחזן, ויצא ידי חובה. החזן לא כיוון עליו, הרי אתה אומר שצריך שהוא יכוון להוציא אותו, והוא לא כיוון להוציא אותו. אומרת הגמרא, שליח ציבור שענה. למה? כי הוא מכוון להוציא את כל מי ששומע אותו. הוא לא מגביל את זה, הוא לא אומר אני מכוון עד הקיר הזה, עד הפתח הזה, לא. כל מי ששומע יצא ידי חובתו. ולכן גם זה שהיה מחוץ לבית הכנסת ושמע כל המגילה או כל השופר, יצא. יש איזה אחד, גר קרוב, חלון שלו סמוך לחלון בית הכנסת, הוא יכול לשמוע את השופר מהחלון שלו לצאת ידי חובה. מדוע? כי השליח ציבור מכוון להוציא את כל השומע אותו. אבל כשאתה שומע אדם פרטי תוקע בתוך ביתו, לכו להוציא איזה חולה, או להוציא איזה זקן שם בתוך הבית, אם לא תאמר לו רגע אחד, גם אני רוצה לצאת ידי חובה, אני נמצא בחדר הסמוך, תכוון גם להוציא אותי, הוא לא יודע שיש מישהו בחדר הסמוך, הוא לא מכוון להוציא אותו ידי חובה, אז הוא מפסיד את המצווה. לכן, כשזה באופן פרטי, צריך להגיד לו בפירוש, תכוון ותוציא אותי ידי חובה. כאשר זה באופן כללי, ציבורי, שכל הציבור שומעים את השופר, אז ממילא שאני הציבור מכוון להוציא את כל מי ששומע אותו, וכל השומעו יוצא ידי חובה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.